במה זה יעלה? כן. נחבר את זה. טוב ערב, ערב טוב לכולם. אני מאמין שאתם כבר עייפים מכל ההרצאות. אני חייב לומר שבהרצאה שלי, אומנם אתם תראו הרבה מאחוריי על הלוח, לא, אני לא מקריא, אתם פשוט, זה כרקע למה שאני אומר. חלק מהדברים מן הסתם אני אחזור או אעבור על גם דברים שאמרו קודמיי מטבע הדברים כאשר מדברים על המאבק על הרוב היהודי. הנושא שלי אבל הוא השיתוף הפעולה של מחתרות ההגנה, האצ"ל והלח"י במערכה הזאת על הרוב היהודי, כמו שנראה גם טיפה אחרי. לפני שממש נראה את נתחיל את ההרצאה, רק נזכיר, בין ההגנה לבין האצ"ל והלח"י שוררים יחסי שנאה ואיבה באותה תקופה, מדברים אחרי תקופת הסזון, הייתה תקופה מסוימת של שיתוף פעולה, אבל באותה תקופה זה כבר אחרי כל המשקעים של תקופת הסזון, של הסגרות, של מאבקים, ממש אפשר לומר כמעט מלחמת אחים, תפיסות עולם שונות לחלוטין, באותה תקופה שמתחיל המצור על הרוב, למעשה כבר עוברת ההגנה, איזשהו הליך של מעבר לקראת צבא מסודר, ויש התנגדות למחתרות, ובחלק ממקומות בארץ היא אפילו מתפרקות וחוברות לצבא, לחטיבות סדירות, ולכן שיתוף פעולה כזה הוא לא דבר מובן מאליו. אנחנו נראה, כמובן אנחנו גם נראה ונדע להגביל אותו למקום הנכון ולגודל הנכון, ותכף אנחנו נתחיל. ובאמת, גם כשאתם תראו בדברים, במצגת, דברים שאתם כבר שמעתם ודיברו עליהם, אנחנו נסתכל על זה כמובן בפרספקטיבה של להראות את השיתוף הפעולה הזה. חץ למעלה זה רואה. מה כאן? תזיז מהפה ואתה תראה זה היה. איפה פה? צריך שקופיות רגע. צריך שזה יהיה כאילו הצקה מלאה. טוב, אנחנו נתחיל אגב עם התמונה הזאת, כן, של הרוב היהודי ממש ערב נפילתו, עם בית הכנסת החורבה עדיין עומד יפה על טילו. כאן למעשה מתחיל המסע, אנחנו ככה נרוץ במהרה. אני רואה שלא מתאים כל כך לרוץ, זה לא נורא, אבל בואו נראה רק קצת רקע לגבי באמת מה שקורה. אנחנו נעבור בקצרה, אני ממש לא, יש כל הדברים באמצע הפרטור, אנחנו רק נעשה את זה כרונולוגית. הרוב היהודי ערב החלטת החלוקה נמצא למעשה כשכונה מבודדת. העיר החדשה התפתחה, חלקה יהודית, חלקה ערבית, ברוב היהודי מוקף כולו מכל עבריו בערבים, רוב הארמני, רוב הנוצרי, רוב המוסלמי, ולכן נתוניו הטבעיים כבר אינם טובים. בתקופת המתיחות בין ערבים ובין יהודים עקב ההחלטה הצפויה באום, קו אוטובוס אחד למעשה מחבר את העיר העתיקה, את הרוב היהודי לעיר המערבית קו 2. ובאמת עם ההחלטה לסיום המנדט וההחלטה מתחילים כבר כאן בארץ ישראל להיערך, וכנ"ל כמובן בירושלים, וישראל אמיר שהוא מפקד ההגנה באותה תקופה בירושלים מחליט שהוא מעכשיו כבר מכין את עצמו ושולח כוחות ושולח נשק לירושלים. הוא עושה את זה באמצעות אותו אוטובוס, שם הוא מבריח גם לוחמים וגם נשק. בהמשך האוטובוס הזה, אגב, הערבים מבינים שדרך האוטובוס הזה מגיע תגבורת, הם מחליטים לבצע חסימה ולא לאפשר יותר לאוטובוס הזה לעצור. הבריטים עדיין נמצאים בארץ, הם חייבים להראות איזושהי מעורבות,
והם מה שנקרא נייטרלי. מה זה נייטרליות בריטית? הם יאפשרו לאוטובוס לעבור, אבל בחיפושים ורק תושבי הרובע וכן הלאה והלאה. שיהיה לי קל לראות. בכל מקרה, יש, מתרחשים כבר קרבות ברובע, יש הרוגים, יש פצועים, ואז קורה משהו מאוד, מאוד מעניין. דווקא כשהמצור ממש על הרובע מתחיל, ברגע שהכוחות הערבים מתחילים מסביב כבר ממש לסגור על הרובע, לא לאפשר קשר שלו עם החוץ, ואפילו מנתקים את אותו אוטובוס מפורסם, משהו בהגנה קורה ומתקבלת החלטה להוציא חזרה את הלוחמים מהרובע היהודי. אגב, ברובע היהודי יש את הלוחמים המקוריים שם של, נקרא לזה, לוחמי הבית, שייכים לארגונים אצ"ל ולח"י. הם עובדים עם ההגנה שם, תכף נראה שזה שיתוף פעולה שהולך ומתהדק, אבל באותה תקופה ההגנה דווקא מוציאה את הכוחות שלה מירושלים. למה? תכף יכול להיות שאנחנו נראה את הסיבות. לעומתם, דווקא אצ"ל והלח"י מבינים שזה הולך להיות קרב מי יישאר, מי יתפוס את ירושלים אחרי שהבריטים יצאו, והם מצליחים להגניב לשם את איסר נתנזון שמשלם שוחד לקצין בריטי שמצליח להבריח אותו פנימה, והוא מגיע ומחליף שם את יואל פרידלר שנאסר לאחר מכן לשוחרר וכן הלאה והלאה. בקיצר, בנובמבר 1947 גם הערבים מתעוררים, עושים, מבצעים איזשהו מצור על השכונה, כן, עוצרים את האוטובוס כמו שאמרנו, ובצמרת ההגנה יש ויכוח לגבי הרובע היהודי. אז קודם כל מתרחשים האירועים הבאים, אנחנו מדברים על צה"ל, המחתרות שעוברים, נבנים לחטיבות צה"ליות, ראשיתו של צה"ל, וההגנה בירושלים, למעשה מפקד ההגנה שמגיע, דוד שאלתיאל, ממונה גם כמח"ט עציוני, יש לו שני כובעים, כובע ישן מפקד ההגנה, כובע חדש מפקד חטיבת עציוני, מופקד על לחימה בכל גזרת ירושלים, ואומנם הוא שולח את אברהם אלפרין, ממנה אותו כמפקד הרובע, ואברהם אלפרין אגב באמת פועל ברצינות בתפקיד הזה, משלם כסף לתושבים ברובע שישארו, כי כשההגנה עזבו, עזבו איתם גם 500 תושבים, את זה, רק שתבינו מה זה עושה למורל של האנשים ברובע. בעוד באמת אלפרין מבצע את תפקידו נאמנה, דווקא דוד שאלתיאל מבקש מדוד בן גוריון כמה וכמה פעמים, אומר לו, מבקש לסגת מהרובע, לדעתו צריך להשקיע את כל הכוחות בירושלים ולא ברובע היהודי. תכף אולי נתעמק למה, מה הייתה דעתו של, למה כך חשב דוד שאלתיאל. אז כשהעיר במצור, אתם מבינים לבד שחלוקת אוכל נעשית בצורה של הקצוות וכן שתייה. בינתיים תופסים עמדות, מכינים אותם לקראת הקרבות שכבר מתרחשות, תקריות ירי רבות בעיר. כשהבריטים היו בעיר הם שמרו על ניטרליות, הניטרליות הייתה להתערב תמיד ולפרק את היהודים מנשקם. ופה אני באמת חוזר למה שקוראים המחתרות. בכל הארץ יש מחלוקת עזה מאוד בין המחתרות, אנחנו לא נאריך בזה, אבל אנחנו יודעים לבד מה קורה בין ההגנה לבין האצ"ל ולבין הלח"י. הלח"י בכלל הם טרוריסטים, גוף מוקצה, מחמת מיוס, ממש ככה רואים בהם חברי ההגנה. לעומת זאת, דווקא ברובע היהודי קורה משהו מאוד מיוחד, והמשהו הזה קורה בזכות איסר נתנזון, שמכונה גדעון, שהוא ממונה למפקד מטעם האצ"ל ברובע היהודי, והוא מבין לבד שלא יוכלו להחזיק ברובע היהודי ולא יוכלו לעשות שום דבר אילולא לא תהיה אחדות. זאת אומרת, אין זמן לא למחלוקות ולא לאידיאולוגיות וכל המשקעים מאחורה, והוא זה שמרים את הכפפה ויוזם מפגש עם מפקדי הרובע מטעם ההגנה, אלפרין בהתחלה ורוסם כשעליו דיברו מקודם, ו יוצר איתם קשרים ממש, יש לו כנראה, היה לו כנראה כושר שכנוע, או, וזה האמת יותר סביר,
שמה שהוא חש, חשו כנראה כולם, זה לא משנה אם אתה יהודי מההגנה או יהודי מהעצר או יהודי מהלכי, ואתה נמצא במקום כזה, אתה מבין את הכובד והאחריות שמונחת על כתפיך. וממש לא מעט זמן אחרי שהוא מתחיל לדבר איתם, השיתוף פעולה הזה כבר מתחיל לשאת פרי וליצור את מה שנקרא האחוות הלוחמים. אני הבאתי לכם פה דוגמה של שני פעולות. קודם כל ההגנה שמחפשת לעשות פעולת הגמול לבריטים עקב כך שהם הורגים את מי שהם מינו למפקד האזרחי, ולא רק שהם הם מבצעים את ההרג, זאת אומרת רוצחים, הם גם לאחר מכן מחרימים נשק, מבקשים לפוצץ, חסר להם חומר נפץ, אין להם דרך להשיג. הלחי והאצל שמחזיקים חומר נפץ שהצליחו לגנוב מהבריטים, תורמים להם מהחומר נפץ הזה וביחד מוציאים פעולה. הפעולה בסופו של דבר נכשלת, אבל עדיין זה יוצר איזשהו שיתוף פעולה. שיתוף פעולה נוסף הוא בניסיון של האצל לאותו שוק ערבי שממנו יוצאים הצלפים והפורעים, וגם שם שיתוף הפעולה זה יוצר שיתוף פעולה מאוד יפה בין הלוחמים, ונוצרת שם למעשה אחוות לוחמים. ובעקבות זאת, באופן נדיר, לעומת המחלוקות בין המחתרות על פירוק המחתרות בכלל בכל הארץ, האצל והלכי לא מוכן להתפרק, בטח לא בירושלים, ששם הם טוענים, אתם אומרים שירושלים זה עיר בינלאומית, אין לכם פה שום מעמד, ואם אין לכם מעמד אנחנו יכולים להישאר באופן עצמאי. מחלוקת עזה וכולם יכולים לקרוא עליה בספרי ההיסטוריה, אבל במיוחד לגבי הרוב היהודי נחתם הסכם בין ההגנה לבין האצל. אגב, שימו לב, גם ההגנה לא מוכנים לכלול פה את הלחי, הם אומרים, כשאנחנו אומרים אצל אנחנו מבינים שזה גם עם הלחי בהבלעה, והם אומנם מתעקשים שהם יהיו המפקדים, הם אפילו לא מסכימים למנות את האצל, את מפקד האצל ברובע כסגן, אבל בפועל הלוחמים אמרנו יותר חזק מהכל אחוות הלוחמים, ברובע היהודי כולם ידעו מי המפקד ומי סגנו, וההיררכיה נשמרה. אתם רואים פה מאחוריי את כל ההסכם. ההסכם הוא מאוד מסודר, הוא מנסה להכניס סדר צבאי וממש להכפיף את האצל והלכי ליחידה אחת תחת ההגנה. ובאמת 44 לוחמי האצל והלכי חוברים אל 70 הלוחמי ההגנה. רבותיי, מרגע זה הם איש אחד, עם אחד ולוחמים. כל המחלוקות, כל מה שאנחנו מכירים, אינם עוד ברובע היהודי. ובאמת זה מה שמביא ככה, מתחיל מבצע שפיפון שעליו דיברו מקודם, שהמטרה שלו מיד עם יציאת הבריטים מהארץ, לתפוס את אותם עמדות, ומכאן ואילך מתחילה המערכה על הרובע. במבצע שפיפון, שבהתחלה הוא מצליח, לוחמים, כמו שאמרנו, שכם אל שכם, כתף אל כתף, בצורה מסודרת, גם הלכי, גם האצל, גם ההגנה, פה כבר לא קוראים להם במחתרת, קוראים להם בשם אחד, מגיני הרובע. הם כולם באותו עמדה, אתה יכול למצוא את האצל עם ההגנה, אף אחד כבר לא יודע את הכובעים הללו. הקרב, כמו שתיארו לכם מקודם, הוא באמת קרב הירואי. בהתחלה יש הישגים, אבל לאחר מכן המצב הופך ונהיה קשה יותר, בעיקר בגלל נושא של נשק וכן הלאה. בעקבות ההתקפה של מבצע שפיפון, גם הערבים מתחילים במתקפה על הרובע. וב-15 במאי מתחילים את המתקפה שלהם, ושימו לב, רוסנק שולח את המברק אל הפיקוד, כן, אל הפיקוד למעלה, הפיקוד העליון, זה שקבע שכולם עובדים ביחד, ומבקש שיראו אש מרגמות על מי שיורה עליהם, והתשובה שהוא מקבל בתשובה לבקשת אש מסייעת לעיר העתיקה ולרגל המסע והמתן מתנהל כרגע מטעמים פוליטיים, לא נוכל למלא את בקשתכם אפילו בעצמכם ממה שברשותכם. שימו לב, התושבי הרוב המבינים או מגיני הרוב המבינים שהם לבד, והם נותנים את כל כולם. בעוד הלוחמים נותנים את כל כולם, כמו שהסביר מקודם, התושבים מן הסתם מבינים שעזרה וסיוע הם לא מקבלים, וכבר אז עולים המחשבות הראשונות להיכנה. אלא שאז כשהם באים להיכנה, זה עדיין לא מול הליגיון, הם באים להיכנה מול אותם כנופיות ערביות, קורה מה שקורה בגוש עציון, ושם נטבחים הלוחמים. טבח אכזרי.
ומפחדים, אם כך, להיכנע, כי הם יודעים להיכנע זה גם מוות, והם מוכנים להיכנע אך ורק כאשר יגיע הלגיון. להיכנע. להיכנע, סליחה. אבל התשובה של שאלתיאל, כמו שראינו, שלא לבוא לעזרתם, מעוררת זעם רב אצל מפקדי הלחי והאצל שנמצאים מחוץ לרובע, והם באים אליו ואומרים לו, נכון, חתמנו על שיתוף פעולה, הכפפה שלנו, של הכוח שלנו ברובע היהודי תחתיכם, אבל זה לא אומר שאתה יכול להפקיר את הלוחמים שם, גם לנו, מה יש לומר, לנו גם יש מה לומר בנושא, אלו לוחמים גם שלנו, והם יוצרים עליו לחץ. דוד שאלתיאל לא עושה שום דבר כמובן בלי שבן גוריון אומר לו, ובן גוריון כנראה מנחה שאת הרוב היהודי לא עוזבים וצריך לעזור, ולכן מתגלגל אותו מבצע שבהמשך נראה אותו ב-17 למאי, שבו מבקשים סיוע מהפלמ"ח, חטיבת הראל, להגיע ולעזור לרוב לפרוץ לתוכו, לעזור ללוחמים. מקודם שמענו על הנושא של המחלוקות שהיו לגבי המבצע, אבל דוד שאלתיאל בסופו של דבר הוא זה שקובע, וכל הקרב המפורסם שעליו דיבר לפניי עזרא, וגם מה שראינו מקודם, התרחש קרב שבו עד היום נשברו קולמוסים רבים להבין בסופו של דבר למה אחרי ההצלחה, אחרי שהפלמ"ח פורץ והחיש פורץ לתוך, החיש פורץ לתוך הרובע ובאמת נס והצלה, למה בסופו של דבר הם נוטשים את העמדות. ברובע נשארים עדיין לוחמים, לוחמים נצורים. הלוחמים האלו, כמו שאמרנו, הם עדיין, הם אנשי הגנה ועיניהם חדשים שזה אתה פרצו. אנשי אצל ואנשי לחי. אנשי האצל והלחי הם אלה גם ששותפים לקרב לפרוץ אל הרובע, אותו קרב שעזרא כמובן נפצע בו. ואנחנו יודעים שעוד פעם, המחלוקות שהיה מוכרות אז בכל ירושלים, כולל הקרב על דיר אל יסין והגינוי של ההגנה את הלוחמים, כביכול ביצעו טבח ועוד כל מיני סוגיות מוסריות ולהראות את הברבריות לכאורה של האצל והלחי, כשזה הגיע לקרב על הרובע היהודי, כל המחלוקות הללו נותרו מאחור. האצל והלחי מחלו על כבודם והיה להם המון כבוד, וההגנה גם היא ויתרה, נקרא לזה, על עלילותיה, והבינו שזה מגיע לרוב היהודי, שם אנחנו צריכים להיות עם אחד, לב אחד. מאחר ואנחנו זמננו קצר, אני טיפה ירוץ קדימה. ברוב היהודי בינתיים נכנס למערכה הליגיון הירדני. הליגיון זה כבר לא אותם קבוצות פורעים או כנופיות ערביות, זה צבא סדיר. צבא סדיר מאומן, עם טול, עם נשק מתוחכם, עם שריונית שהוא אפילו מצליח להביא להגיע, והמצב ברובע הולך ונהיה מאוד מאוד קשה. למדנו מכאן מקודם שבסופו של דבר זה מביא לקנייה ונפילת הרובע והשבי וכן הלאה והלאה. בקצרה אתם יכולים לראות את המפה של השלבים של המלחמה, תחילת הפעולה, מבצע ולאחר מכן השפיפון, לאחר מכן מה קורה אחרי שפיפון ושוב הפריצה של הרובע וכן הלאה והלאה. בתמונות, כמו שראינו מקודם, יש את הקנייה של משה רונסק ואת ה... שימו לב לתמונה באמצע למעלה, משה שנמצא שם עם הגב אל מול הלוחמים שלו. עבדאללה טל, כמו שהוא אמר, באמת זה סיפור אמיתי, לא רק הוא מספר את זה, עבדאללה טל רואה רק את הלוחמים האלה, הוא לא מאמין, הוא חושב שעובדים עליו. זאת אומרת, אלה העסיקו אותו כמעט שבוע, הרגו 200 לוחמים ומנעו מהם להיכנס לרוב היהודי. הוא היה באלם, זו הסיבה שהוא מחליט לקחת בסוף גם אזרחים לשבי. והתמונה של משה רוסן כמובן לאחר הקנייה, והרוב הנפל. יש ועדת חקירה אחר כך ואנחנו נדבר עליה, אבל מה קורה הלאה? אם אתם חושבים שבגלל שהרוב הנפל אז האצל והלחי יוותרו על ירושלים, יש לכם טעות. קודם כל העם באלם. זאת אומרת, עבור העם
יש את כל הידיעות מה קורה בחזיתות הלחימה השונים. יש מקומות שמנצחים, יש מקומות שלצערנו לא. אפילו גוש עציון שנופלת, כואב. אבל יש מקום שהעם הזדעזע. ששומעים שהרובע נפל, 700 שנה של היסטוריה, התיישבות יהודית אחרי שחזרו, כן, לאחר אותה גלות, 700 שנה יש לנו יהודים גרים בירושלים, והרובע נופל, זה מזעזע את העם. וכנראה שהעדים מגיעים עד לבן גוריון וגם לדוד שאלתיאל. במקביל, האצ"ל והלח"י לוחץ, ממש לוחץ, ומבקש לעשות פעולה, לכבוש חזרה את העיר העתיקה. לא מדברים יותר על הרובע, מדברים על העיר העתיקה כולה. והם אפילו מתחילים לעשות ציורים סביב החומות, ומראים כוונה רצינית שנקלטת היטב בחושיהם של האנשי...